אני מגלה את המקום הזה ואני אומר, יש פה איזה נקודה חשובה שמבקשת יחס, מבקשת תשומת לב, מבקשת גישה שהיא שמה, שהיא על הדבר. גישה חדשה. כשאני בגישה מופקרת, שאני מפקיר את החיים שלי, את המציאות של החיים שלי, אז אני... מה שחי בתוכי זה פיצול. כתוב בספר בראשית, בפרשת בראשית, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. ויצר בשני יהודים. ויצר, שלום עליכם. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. בזוהר אומר, בגמרא כתוב, למה ויצר בשני יהודים? כיוון שבן אדם יש לו שני צדדים, יצר ויוצר. צד גבוה שנקרא יוצר, וצד נמוך שנקרא יצר. ובן אדם חי את הקונפליקט הזה שנקרא אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. פלא גדול. הקונפליקט הזה, כשאני לא לומד אותו, הוא הופך להיות מקונפליקט, הוא הופך להיות פיצול. פיצול. אני בעצם חי פיצול. יש לי חלקים מסוימים שבהם אני חי את הלמעלה שלי, יצור רוחני חסר רגליים. מין ראש כזה מעופף, או אפילו לב מעופף כזה. כמו הבלונים עם האליום שמקבלים ליום הולדת. למה? למה אתה נותן לי את זה ליום הולדת? תן לי בלון שהוא נופל. אחד טוב כזה. בלון עם משקולת כזה, בצורה של לב. או שאני מוצא את עצמי רגליים למטה בלי טיפת נקודה רוחנית. בשר על הארץ, מין משהו בוסרני כזה. החוויית פיצול הזאת היא בין מלאך קדוש מצד אחד לבין סניף ממוצע של המבורגר אמריקאי מצד שני. הקונפליקט הזה נקרא ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. שני יהודים, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. האדם נמצא במלאך שלו, ופתאום הסניף האמריקאי קורא לו לרדת למטה. בן אדם נמצא במזללה אמריקאית נפלאה, מחילה שאני נופל על האמריקאים, זה פשוט. ופתאום יש לו קריאה שאומרת, אני חייב רוח, חייב רוחניות. זה מין חוויה מתסכלת, שהיא קורית בכל אי ואי באישיות שלי. זאת אומרת, אני אפגוש את זה באי הפרנסה. אני אפגוש שם הפיצול בין החלק המלאכי שבי לבין החלק התחתון שבי, היצרי שבי. אני אפגוש את זה בנושא של זוגיות, פיצול. אני אפגוש את זה בנושא של חיפוש עצמי. נפגוש את זה בנושא של הורות. זה מאוד מאוד עמוק, כיוון שכל אי כזה בתוך החיים שלי הוא חלק שלם שלא הצלחתי לעשות שם דיאלוג בין היצר לבין היוצר. ממש ככה. והדיאלוג הזה זה איחוי של של הפער הזה שנוצר. הפיצול הזה יכול לגרום לדברים מאוד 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 כואבים גם. הפיצול הזה יכול לגרום לבן אדם להיות ממש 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 צדיק וממש ממש ממש רחוק מעצמו. הדבר הכי כואב שהפיצול הזה יכול לגרום, הוא יכול לגרום לי בעצם להתנתק מעצמי, לפחד מעצמי, לגרום לי שיהיה לי איזשהו חלק באישיות שהוא מבהיל אותי, שאני מפחד ממנו. חלק באישיות שהוא כמו מקק, ג'וק שכזה, שהוא פתאום מופיע ואני אומר, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. כשהחלק הזה מופיע, אין לי יכולות להתנגד אליו, אני משועבד אליו, אני אקרא לו בכל מיני שמות מיסטיים כאלה ואחרים,
כשבעצם הנקודה היא בכלל לא זה. זה לא מיסטי. אני פשוט לא הייתי שם. לא הייתי על זה. לא חיברתי בין הגבוה לבין הנמוך. בין היצר לבין היוצר. לא הייתי באיחוי הזה. יש אפילו דברים שאני לא רוצה לעסוק בהם, כי אני לא יודע שיש אפשרות לחבר שם בין הגבוה לבין הנמוך. יש מערכות זוגיות שכל כך נעים שם בחלקים מסוימים של היום וכל כך נורא שם בחלקים אחרים של היום, שהפיצול הזה הוא פשוט אי אפשר לעמוד בו יותר. זה יכול להגיע למדרגה שזה ממש ממש כואב. הפיצול הזה יוצר אצלי בתוך הנפש כאבים, פצע. זאת אומרת, אני מזהה שמערכות יחסים שבהם חייתי בפיצול, למשל, אם זה בנושא הפרנסה או בנושא הזוגיות, אני מזהה שעצם ההיפוך הזה הוא גורם לפגיעה בעצמי מאוד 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 גדולה. כשאני חי עם בן אדם או שאני בקרבה אל בן אדם שהוא מפוצל, אז אני לא יודע מאיפה פתאום ייפול עליי הכאב שלו. זה מאוד מאוד, זה מאוד פוצע את הנפש. אני מבקש אזורים בטוחים מחדש. זה בקשה עמוקה. אבל הפיצול הזה הוא חייב להתאחות, כיוון שכל עוד הוא לא מתאחה, אז הגישה שלי לחיים היא גישה היסטרית כל הזמן. זאת אומרת, אני שוכח, אני נבלע בתוך איזה מציאות, ופתאום אני מתעורר, מנער את הראש שלי, אומר, זה לא אמור להיות ככה, אני עושה איזה שינוי דרסטי, וחוזר שוב פעם להיעלם בתוך אחד מהכתבים, הגבוה או הנמוך, זה ממש לא משנה באיזה מהם. עירות פנימית, עירות פנימית זה מקום בנפש, שאני נמצא גם בגבוה וגם בנמוך. זה נקרא עירות פנימית, שהלב שלי ער, זה אומר שאני יכול להיות, אני רוצה להיות גם בגבוה וגם בנמוך. הגבוה לא מספק אותי וגם הנמוך לא מספק אותי. אני רוצה, אני צריך את שניהם. פלא גדול. בזוהר הוא כותב שהצדיק זה בעצם מקום שנמצא בכל אחד מאיתנו, זה זה שמבקש גם את השמיים וגם את הארץ. זה זה שאוחז גם בשמיים וגם בארץ. זה נקרא הכוח של הצדיק שבתוכי. ואפשר להגיד גם שהצדיק שבתוך כל אחד ואחת מאיתנו, זה החלק בתוכנו שמסכים לקבל בצורה נכונה סיפוק נכון מהמציאות בצורה מותרת. זאת אומרת, החלק בתוכי שהוא לא מדומיין, חלק בתוכי שהוא לא מתנתק לחלק הגבוה שבתוכו, ואז לא מאפשר לעצמו לקבל את החלקים הנמוכים, או החלק שנמצא בתוך הנמוך שבו, ואז לא מספק לעצמו את הצרכים הגבוהים. כשאני חי בעצם בלי מזון מסוים, אני לא מקבל את המזון הגבוה, או שאני לא מקבל את המזון הנמוך, אז יוצאים ממני צדדים בלתי צפויים. זו חוויה לא נעימה להרגיש שכבן אדם שיכול פתאום לצאת ממנו צדדים לא צפויים. הצדדים הלא צפויים שיוצאים ממני הם מחלקים שהרבה הרבה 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 זמן לא קיבלו את המילוי שלהם. בין אם זה מילוי שלמעלה ובין אם זה מילוי שלמטה. אני צריך להכיר מהו המילוי שלי. הגישה החדשה שאני מבקש, הגישה האחרת שאני מבקש, זו גישה שהיא הוליסטית, שהיא גישה של שלום בין הכתבים שבתוכי. זו גישה שכבר לא אוהבת את התנועות האלימות בחיים. זאת אומרת, יש בחיים תנועות אלימות, ויש גישה שאומרת, אני כבר לא רוצה תנועות אלימות בחיים שלי. לא בא לי בטוב. לא בא לי בטוב.
גם לחזור בתשובה זה יכול להיות תנועה מאוד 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 אלימה. מאוד אלימה. אני צריך ללמוד איך אני פוגש את המפגש, הרוח שלי עם החיים, בצורה שהיא לא אלימה. שהיא לא פוצעת. אני מגלה איזה נקודת אמת, ואני אומר, וואו, מעולה, אבל אני, רגע אחד, איך אני עובד אותה בצורה שהיא לא תפצע אותי ואת הסביבה, או כמה שפחות. ככל שאני מתרגל את הדבר הזה, אני מחפש גישה שאין בה היפוך הלב. אין בה היפוך הלב. היפוך הלב זה חוויה לא טובה. אתה פוגש בן אדם, אתה מתלהב עליו, אתה אומר, וואו, איזה בן אדם מדהים אתה. בוא נדבר ונהיה ביחד כל החיים. תקשיב, אני רק השכן שלך, זה הכל. פשוט אני גר לידך. כן, אבל אתה בן אדם נפלא. בוא נאכל ביחד גלידה. מה אתה עושה אחר כך? לא יודע. למה אתה שואל? כי אני רוצה גם אחר כך ללמוד איתך משהו, לדבר על משהו. אני רוצה כל החיים לדבר איתך. שלום עליך, אחי. וככה אני בולע את השכן בעל הגלידה, ואחרי 3 ימים אני אומר, לא בא לי יותר גלידה, ולא בא לי יותר על השכן הזה. לא יכול. אני מתהפך עליו. אני מתהפך כי הייתי בתנועה שהיא אגרסיבית, שהיא כואבת, שהיא אלימה. אלימות זה לא רק מתבטא במילים או בתנועות, זה מתבטא גם בתנועות נפשיות. אלימות יכולה לפצוע בתנועה נפשית שהיא לא מכבדת את המערכת, שהיא לא רואה את המערכת, שאין לה את התנועה הזאת. בשבועות הזכרנו את הדיבר לא תגנוב, אחד מעשרת הדיברות. הפירוש של גניבה נפשית, מה זה גניבה נפשית? מה זה לא תגנוב ברובד הנפשי? לא תגנוב, הנפש יש לה את הדברים שהיא זקוקה להם. אם לא תיתן לנפש את הדברים שהיא זקוקה להם, היא תגנוב אותם. כן, זה קשוח. זאת אומרת, אל תגיע למצב שאתה צריך לגנוב את מה שאתה צריך. כי מה שאתה צריך, אתה תקבל אותו. השאלה אם תקבל אותו ביתר, בהקשבה, באמת, מתוך כנות, או בגניבה בצורה שהיא לא הגיונית, בצורה שהיא פוגעת. כשאני מגיע למצב שאני צריך לגנוב את המציאות שלי, אז זה אומר שכנראה משהו שבי הוא פועל לא נכון. הפיצול הזה הוא לפעמים פיצול נורא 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 גדול, כזה כמו שאנחנו פעם בכמה זמן קוראים פתאום איזה כתבה מזעזעת על איזה אדם גדול שעשה דברים קטנים, זה נורא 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 פוגע, ואז אני מבין, היה שם את הפיצול. שלום עליכם. כשבן אדם פתאום צדיק עושה משהו נורא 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 לא צדיקי, זה לא בגלל שהוא היה רשע, להפך. זה בגלל שהיה יותר מדי צדיק. זה בגלל שהוא לא הכיר בחלק הנמוך שבו. אז הוא גנב. הוא גנב את מה שהיה צריך, כי הוא לא הכיר בזה. בצורה נכונה או טובה. הנפש זקוקה לדברים נורא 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 בסיסיים, שאם היא לא מקבלת אותם, אז היא לוקחת אותם. כמו אוויר לנשימה, כמו חירות, כמו חופשיות, כמו לאכול, לשתות, וכו' וכן הלאה. כל הדברים האלה, הנפש זקוקה להם את נפש של כל בן אדם. זאת אומרת, אין אנשים, בני אדם עם גוף, שהם לא זקוקים לדברים כאלה. אבל לפעמים אנחנו שוכחים את זה. לפעמים אנחנו לא שמים לב, לפעמים אנחנו רוצים להיות משהו שהוא פנטזיה, ובעצם הפנטזיה הזאת מורידה אותי. אז הפיצול הוא יכול להיות בדברים נורא נורא גרנדיוזיים כאלה, והוא גם יכול להיות בדברים של פיצולים קטנים כאלה, שזה יוצר לי בעצם חלק מהמקומות שבתוכי שהם נטושים, אי נטוש. האם הנטושים שנמצאים בתוכי, אלה מקומות שאני פשוט לא יודע עדיין איך לגשת אליהם. אני לא יודע איך לגשת לזוגיות, מצד אחד לא לבלוע את הבן זוג שלי, ומצד שני לחיות איתו ולא להיעלם לו. אני לא יודע איך להתמודד עם פרנסה.
איך לקחת אותה בצורה שהיא מבורכת, שהיא עם ברכה. אז אני נותן לה בעצם להוביל אותי. אני אגיע למצב שהוא קצה, ואז אני אעשה איזה תנועה. הריפוי של הגישה הלא מודעת הזאת, הנטושה, הוא קשור לכוח התנועה שלי. ככל שאני מפתח בתוכי תנועה, משהו בתוכי מאפשר ריפוי. דיברנו כמה פעמים על האמירה הזאת של חז"ל שמופיעה בגמרא, נשים דעתן קלה. מאוד מעודד המילה הזאת. אחד מהפירושים שככה קיבלתי ממורי, שדעת כבדה זה דעת שהיא בעצם נעוצה בתוך המציאות. זאת אומרת, דעת נעוצה זה כשאני עושה משהו, אני עכשיו בתוך הדבר הזה. זה נקרא דעת כבדה. דעת קלה זה בעצם יכולת להיות בדבר אחד ולעבור בקלות לדבר השני. פלא גדול. היכולת הזאת זה תנועה נשית, כיוון שכתוב שבינה יתרה ניתנה באישה. בינה היא קשורה ללב. הכוח הרגשי שלי, ככל שהוא מתחזק, אני מחזק בעצם נקודה, מחזק אינטליגנציה של תנועה, את כוח השכינה, את כוח הנשי בעולם. זה מאפשר לי להיות בתנועה ממצב למצב. זאת אומרת, לא להתמכר לדרך. לא להתמכר למידה מסוימת. אני רגיל שאומרים לי שיש משהו מסוים שהוא טוב, אני אומר מעולה. לדוגמה, הכנסת אורחים זה טוב, אז אני אלך על זה עד הסוף. אבל וואלה, גם אינטימיות זה טוב, נשמה. אבל רגע, אמרת לי שהכנסת אורחים זה טוב. כן, נכון, זה באמת טוב. גם אינטימיות זה טוב. אז בוא נהיה, אז מה את רוצה בעצם? אני רוצה ראש שהוא לא נעוץ בתוך הדבר שהוא נמצא בו. תנועה. שיעורי תנועה. היכולת שלי בעצם להיות בשיעור תנועה, בעצם לפתח גמישות הלב מדבר לדבר, זה מה שנקרא רוחניות. ככל שאני יותר רוחני, זה בעצם מאפשר לי להיות יותר קל לזוז מדבר לדבר כמו הרוח. אני לא מאבד את הציר שלי, את האישיות שלי, את המבנה שלי, אבל אני כן מאפשר לדעת שלי להיות קלה, כמו הרוח. להיות שם בדבר אחד ולאפשר דבר שני. תכננתי משהו ולא הלך, מה אני עושה עכשיו? אני אומר, אבל תכננתי לעשות ככה. או שאני קורא שמשהו קרה ומישהו לא עשה את הדבר, אני יכול להבין שהדבר לא נעשה ולהמשיך הלאה, או שאני יכול לשאול 20 פעם, אבל למה? למה לא עשית את זה? למה לא עשית את זה? הבן אדם שלי יגיד, תקשיב, אמרתי לך, לא זכרתי. אבל למה? אני מזהה שאני נכנס לאותה נקודה, ונכנס לאותה נקודה בכאב, כיוון שזה היה הקרקע שלי. זה היה הביטחון שלי, ופתאום זה השתנה. אני פתאום מגלה שאני עכשיו מאחר, או שהיום שלי התבטל. זה מבקש ממני תנועה. הגישה החדשה היא מבקשת ממני תנועה מתמדת. ככל שאני בתנועה מתמדת, אני פחות מתעקש על מה שאני מכיר. זה מאפשר לי לתת את הצרכים של כל החלקים. התנועה הזאת בעצם מאפשרת לי בסופו של דבר להיות בתנועה בין הלמעלה שלי ללמטה שלי. בין הזוגיות לבין האינדיבידואל. כי כל הזמן אני צריך להיות בכל התנועות האלה. אני לא יכול להתמכר לתנועה אחת. ברגע שהיכולת התנועה שלי היא מתחילה להתפתח, יש לי פחות מרמור על המציאות ויותר למידה של מה המציאות שקורית סביבי. ככל שהתנועה שבי היא לא מפותחת, אז אני חי את המציאות מתוך מקום של מרמור, שלום עליכם. אני חי את המציאות מתוך מרמור עמוק שנמצא בתוכי. יש בתוכי כאב כל הזמן. למה הדברים?
הם לא כמו שאני רציתי, שתכננתי. אני תכננתי אבל ככה, ופתאום החיים אומרים לי ככה, אבל אני תכננתי ככה. והחיים אומרים לי ההפך. זו חוויה נורא נורא מתסכלת, ואני יכול להתסכל על זה הרבה מאוד זמן. ובעצם הרוח, התנועה, היא אומרת, היא מלמדת, מאפשרת לי להיות בלמידה וסינכרון מחדש עם התנועה. דיברנו על כוח הפרדס. פרדס זה פשט, רמז, דרש וסוד. יש את הפרדס הזה בלימוד התורה, ויש אותו גם במפגש מול החיים. כל מפגש מול החיים בהתחלה מתחיל איתי בסדר הפוך, בסוד. אחרי זה בדרש, אחרי זה ברמז, ואחרי זה בפשט. הזכרנו את המשל הזה, בן אדם מגיע לבית קפה, השעה 11 בלילה, והוא יושב שם על כוס קפה שהוא קנה ב7 בערב, ועם עוד חבר שגם הוא רק רצה מים, הוא לא רצה קפה. הם יושבים שם ב-11 בערב, הם כבר רצו לסגור ב-10, אז המלצר לאט לאט מתחיל לתתה את זה ליד. זה נקרא סוד. עכשיו, אם הוא יבין את הסוד, הוא ישלם על הקפה שלו וילך, כי כבר רוצים לסגור. אחרי זה, מלצר ניגש אל הקונים, אומר להם, אתם רוצים להזמין עוד משהו? כי הקופה כבר נסגרה לפני שעתיים בעיקרון. לא, תודה, זה הדרש. אחרי זה הוא שם את כל הכיסאות על השולחנות לידי, כולל את הכיסא שליד שני אנשים, גם לידם שם. זה היה רמז. והם ממשיכים ככה עם הקפה ומדברים, ובאמת, זה נוסטלגיה יפה. בסוף מגיע המלצר, אומר להם, תקשיבו, פשוט תצאו מפה. תצאו, תצאו, תצאו מפה. זה היה פשט. פלא גדול. פלא גדול. ברגע שהגעתי למצב הזה, לפשט, זה אומר שמצבי לא טוב. זה אומר שכוח ההקשבה שלי הוא כנראה מהוע וכהה. אותו דבר במערכת זוגיות, שבן אדם רוצה לעשות שינוי בחמישה, שבן אדם מבטא צורך, הוא לא אומר, אני צריך את הדבר הזה ויוצא מהבית. הוא לא עושה את זה. הוא אומר את זה בשקט. אולי ככה, נעשה. אולי תזרוק זבל, משהו כזה בעדינות. או שאומר את זה נורא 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 בשקט, אבל זה בגדר סוד. ואחרי זה הסוד הזה הופך לדרשות ולרמזים, עד שבסוף זה מגיע בצורה אגרסיבית. הצרכים שיש לנו בבית, ויש לנו צרכים יותר מהותיים מזבל, יש צרכים הרבה יותר מהותיים. הצורך הכי מהותי שלנו זה שיבינו אותנו. הצורך הכי קיומי שבתוך הבן אדם זה שיבינו אותו. כשאני חי עם בן אדם שהוא לא מבין אותי, אני חווה מיד את הבדידות. וגם בלי בן אדם, כשאני חי לבד עם עצמי, אבל אני לא מבין את עצמי, אני בודד מאוד. למה אני לא מבין את עצמי? כי יש לי איזה בעיה בשכל? לא, אין לי שום בעיה. אני לא מבין את עצמי כי אני מתעקש על דרך מסוימת של חיים. הנפש שלי אומרת לי, תשמע, זה לא מתאים לי. אתה בחרת בדרך מסוימת, אתה יושב על כיסא 8 שעות ביום, ואני נפש היפראקטיבית. זה לא מתאים לי הדבר הזה. כשאני החלטתי משהו, זה המתכון ללא להבין שום דבר. פלא גדול. לדעת זה ההפך מלהבין. כשאני יודע, אני לא מבין. אבל כשדעתי קלה, אני אומר, אני יודע, בקטנה. אני יודע, אבל יש מצב שזה גם משתנה עוד שנייה. זה נקרא דעתי קלה. כשדעתי קלה, אני מבין. פלא גדול. כשאני יודע הכל, אני לא מבין כלום. לא יכול להבין. לא יכול להבין את הסיטואציה. לא בגלל שיש לי בעיה, שלום עליכם, בשכל או או גם בהבנה, אלא שאני באחיזה נורא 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 גדולה כלפי המציאות. פלא גדול. בפרשה מוזכר על פנחס וכל התיקונים.
התיקון שהוא עשה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי, היה שם באמת מקרה מאוד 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 מאוד, מקרה של קצה. בני ישראל הגיעו לאיזה קצה מיוחד, הם חונים בשיטים, ומגיעות בנות מדיין, ויש שם איזה פסטיבל לא סימפטי, ופנחס בן אלעזר הוא חוטף שם איזה, לוקח יוזמה, ובאמת הסיפור הזה לא פשוט משום צורה. אבל מה שאפשר לראות בסיפור הזה, זה שזה סיפור של קצה. בני ישראל הגיעו לקצה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן עשה שם איזה תגובת קצה לכיוון השני, ואיכשהו זה הרגיע את המציאות. ואז משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש אשר, איש על העדה. יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה. הבית יעקב הוא מגלה סוד גדול, הוא אומר שמשה רבנו פחד. הוא אמר, אני לא רוצה שהמנהיג של ישראל יהיה מנהיג של נקמה. זה מאוד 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 עמוק. פנחס היה פלא גדול, אבל התנועה שבה הוא פעל הייתה תנועה של נקמה. משה רבנו אמר, זה לא חיים ככה. זה לא חיים. לחיות את התנועות האלימות האלה, זה לא דרך שאני רוצה שבני ישראל יחיו. יפקוד השם אלוהי הרוחות, כי זו תנועה רוחנית לעבור ממצב למצב. אלוהי הרוחות לכל בשר, שכשאני מחובר לרוח, מחובר לבורא, שהבורא מחובר לרוח, אז אני יכול לגלות את הרוחניות גם בתכונות הכי נמוכות שנקראות בשר, ואז אפשר למצוא כזה איש על העדה. מישהו שיש לו את היכולת לקלוט את הנקודה בתוך הדבר. בשביל לקלוט את הנקודה, אני חייב להיות בלי אג'נדה. זה מאוד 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 קשה. הגישה החדשה היא מחייבת אותי להיות בלי אג'נדות, כי יש לנו כל כך הרבה אג'נדות, כל כך הרבה אמונות, תפיסות, רעיונות על החיים, והרעיונות האלה מדהימים, הם פשוט לא נכונים. זה הכל. באמת רעיונות נורא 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 יפים, אבל הם לא נכונים. הם לא נכונים כמו שאתה רואה פתאום מודעה של משהו מדהים שאתה רואה ביד שתיים, ממש בחיר מציאה, אתה מתקשר ואומר לך זה מ-2015. זה מדהים, אבל זה פשוט לא נכון. לעכשיו זה לא רלוונטי, מה שנקרא. הם אומרים לך את זה, תקשיב, זה לא רלוונטי. למה הייתי צריך לשמוע את זה, שזה לא רלוונטי? כי יש תנועות שהן פשוט באמת יפהפיות, הן פשוט לא רלוונטיות. למדתי משהו מההורים שלי, גדלתי ככה, הבנתי שככה החיים צריכים להיות, שזה הדבר, זה באמת תיאוריה נורא נורא יפה. היא לא רלוונטית לצורת החיים שלי. כדי להצליח להבין את החיים שבהם אני חי, אני חייב להיות בלי אג'נדה. אני חייב לאפשר את המציאות שהדברים הם לא מקובעים, זה לא ברור לי שהדבר הוא כזה. הדעת שלי חייבת להיות קצת יותר קלה ממה שהיא נמצאת בבסיס שלה, פחות כבדה. ככל שהדעת יותר קלה, הבינה יתרה. כן. רק בקול אם אפשר, כן. ומה? הוא לא גנאי. הוא לא גנאי, לא. נכון. אז את שואלת כך, את שואלת שאלה טובה, את שואלת האם, את אומרת הרי אנחנו יודעים שפנחס הוא לא היה, הוא היה איש צדיק, הקדוש ברוך הוא הסכים איתו בעצם, אז למה בעצם משה רבנו צריך לרמוז לו תמצא מנהיג אחר? שאלה טובה, התשובה היא ככה, מה ש... התשובה, אני יש לי את התשובות, כן, התשובה.
נקודה שרציתי להעביר, שהיא מדברת על מה שאת שואלת. זה שנכון, אפשר לחיות ככה. אבל משה רבנו אמר, אני לא רוצה שנחיה ככה. אפשר לחיות ממקום קיצוני כזה למקום קיצוני כזה. כן? הנקודה היא לא אם עשיתי נכון את הפעולה הנכונה באותו רגע. הנקודה היא שהחיים שלי באופן כללי, הם לא בכיוון בכלל. הבית יעקב אומר משהו נפלא, הוא אומר שכשהחיים בכיוון, לא צריך לא לזנות בשיטים ולא נקמה אחרי זה. אני לא רוצה לא את זה ולא את זה, אני לא רוצה בכלל את ה... אני לא רוצה לגנוב ואז להקוט את עצמי. כל התנועה הזאת היא תנועה לא בריאה, היא תנועה פוצעת. גם התנועה של החוסר דיוק שלי לכיוון הזה, וגם התנועה לכיוון השני, שהיא תנועה שהיא מפגישה אותי עם מציאות שאני פשוט מבקש לא לחיות ככה. אני מבקש לא לחיות עם כיבוי שריפה. אני מבקש לא לחיות בתוך מקום שאני כל הזמן בבור, שאני מנסה לסתום אותו. נכון, פנחס בן אלעזר, הוא עשה מעשה נכון ו... באותו רגע. מה שנקרא, אל תעשו את זה בבית. גם חזל אומרים את זה, אל תעשו את זה בבית. כן. זה היה תנועה ממש לאותו רגע, באותו שנייה, וגם פנחס בן אלעזר בעצמו לא ידע אם הוא צודק או לא צודק, הוא פשוט עשה את זה. אבל גם הקדוש ברוך הוא מעצמו, בתשובה שהוא אמר לפנחס, אמר לו, לכן אמור לו, הנני נותן לו את בריתי שלום. תדע לך שבסופו של דבר, הברית שלי איתך היא בנויה על הוליסטיות, על שלום, לא על נקמה. זאת אומרת, בסופו של דבר, צורת החיים שאנחנו שואפים להגיע אליה, זה צורת חיים של שלום ולא של נקמה. נקמה זה בעצם הפתרון, המענה שאני נותן כל פעם לחיסרון שהיה בי. זה לא צורה. זה לא צורה לחיות. זאת לא צורה לחיות. המקום שלנו שאנחנו מבקשים, שזו הבקשה הפנימית שמשה רבנו ביקש בכניסה לארץ, זה צורת חיים חדשה, ואני צריך להאמין שהיא יכולה להיות קיימת. זאת אומרת, יש לי אפשרות להאמין שהחיים יכולים להיות קיימים גם על צד החסד, הכל יכול להתלבש. ככה בזוהר כתוב שצריך לכלול את שמאל, את צד שמאל בצד ימין. זאת אומרת, גם הפעולות שאני עושה שהן פעולות מצד הגבורה, אני יכול להעביר אותם, לעשות אותם בצורה של חסדים. אני יכול לקום בבוקר, לקום בבוקר זה פעולה של גבורה. למי שמכיר את התנועה הזאת, תנועה לא פשוטה. אני יכול לקום בבוקר מאשמה, מלחץ, כי אני מאחר, להביא את עצמי מלכתחילה למציאות הזאת. זאת תנועה, אז באמת הגעתי בזמן, זה מצוין, אבל אני לא רוצה לחיות ככה. אני לא רוצה לחיות ככה שכל פעם הלב שלי נופל, ואז אני פועל מתוך אשמה, או מתוך מקום כזה, מתוך כיבוי שריפה כזאת, או כיבוי שריפה אחרת. ואני יכול לפעול מתוך מקום שהוא מצד החסדים. אני קם, אבל אני קם לא בגלל שאני באשמה כי אני מאחר, אלא אני קם כי יש לי איזה משהו שממש אני משתוקק לראות אותו הבוקר. כן. החיים הם לא שנתי. איזה אמירה הוקצנית זאת, פטריסיה. למה לא? למה החיים לא שנתי? אז זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, שהחיים הם יכולים להיות בגישה אחרת. זאת אומרת, כרגע בגישה שאני נמצא, את צודקת, אין שום דרך לא לראות את הדברים ככה. אבל אם אני מאמין שאני יכול לחיות את כל החיים בצורה אחרת לחלוטין, אז יש מצב כזה. יש זוגיות, זה גן עדן, אבל זה אמור להיות גן עדן או שזה לא אמור להיות גן עדן? אז החיים אמורים להיות שנתי. כתוב, שמח תשמח רעים אהובים, כשמחיך יצריך. תודה רבה, שרח, איזה נשמה את. איזה נשמה, תודה. אמן. אני גם... אמן. אני גם לא... אנחנו מברכים חתן וכלה בשם ומלכות. אנחנו מברכים חתן וכלה בשם ומלכות, שמח תשמח רעים אהובים, כשמחיך יצריך בגן עדן מקדם. זאת אומרת, תשמח אותם שיהיה להם חיים של גן עדן. ממש ככה.
שהם כל כך ייהנו מהביחד שלהם, שהם יגידו, וואו, איזה בסה, כבר אנחנו בני 120 ונפטרים, לא צריך גן עדן, זה הברכה שלנו, זה ברכה עם שם ומלכות. איך אני מברך את זה? איך בן אדם מברך את זה? כי אנחנו באיזשהו מקום בחיים שלנו, אנחנו מבקשים גן עדן, אנחנו מבקשים נקודה הרמונית. החלק היחיד במפגש החיים שלנו, שזה שלם ככה בצורה כזאת, זה ברחם של אמא שלנו. נכון. אבל אנחנו מבקשים גישה שתאפשר לנו לחיות באותו רמת חיים. הבקשה הזאת יכולה לראות מנותקת. אבל כשאני מחלק את הנפש שלי לאיים, אי ואי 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 ואי, אני אומר, יש אי מסוים שעכשיו, היום, אני יכול לשפוך עליו אור. אני לא יכול לשפוך על כל חלקי הנפש שלי אור, אבל אני יכול לזהות שיש חלק אחד עכשיו, בתקופה הקרובה, שאני מנסה לרפא אותו. שבו אני אומר, אני לא רוצה לחיות שם בצורה של כיבוי שריפות. בצורה שבה אני גורר. אני לא יכול להסתכל על זה על כל החיים שלי בבת אחת, כי זה יכול להפיל אותי לחלוטין. אבל אני כן יכול להסתכל במצב שאני אומר, יש לי תפילה מסוימת שנקודת החיים שלי במקום הזה היא תקבל היפוך. זאת אומרת, כרגע אני מתייחס בצורה לא טובה לחיים. עכשיו, זה קשה לדעת את הדבר הזה, כי קודם כל זה דבר שהוא קשור לתפיסת החיים שלי. האם אני בכלל חושב ומאמין שיש אפשרות שהחיים יכולים להיות חיים טובים, או שאני לא מאמין בזה בכלל? כי אם אני לא מאמין בזה, אז אני אומר, זה המצב המקסימלי שאני אמור להיות, זה שהכל יהיה בסדר. זה המצב המקסימלי שבו אני אמור להיות. אם זה בעצם השאיפה שלי מחלקי החיים שלי, אז זה נכון. אבל אם השאיפה שלי היא בעצם שאני לא רוצה רק שיהיה בסדר, זה שיהיה שמח בתוך הלב, ושלא יהיה תנועות אלימות בתוך החיים שלי בכלל. זאת אומרת שכשאני קולט תנועות אלימות, אני קודם כל מתחיל לאתר אותם. לאתר את התנועות האלימות בתוך החיים שלי, זה דבר מאוד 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 חשוב. איפה אני מתנהג באלימות? איפה אני מתנהג באלימות כלפי עצמי? איפה אני מתנהג באלימות כלפי הילדים שלי? איפה אני מתנהג באלימות כלפי בן הזוג שלי, בת הזוג שלי? אלה רגעים נסתרים. אלה רגעים נסתרים, והם נסתרים בכל מיני כיסויים, כמו למשל כיסויי חינוך. בן אדם אומר, אני מחנך את הילדים שלו, אני לא מחנך אותם, אני מלמד אותם מה זה אלימות. מה? של אלימות? תנועות שהן פוצעות. בעצם כשאני עושה תנועות שהן לא הדרגתיות, הן יוצרות תנועה, הן יוצרות פציעה. עכשיו, אני לא יכול לבטל את כל התנועות האלה בבת אחת, אבל קודם כל אני רוצה לזהות אותם. כי אני אומר, האם בשאיפה של חיים, השאיפה שלי זה שיהיה מדי פעם מציאות שהיא ממש ממש לא בסדר, ואז אני אכנס עם איזו אגרסיביות ואני אאשר אותה, גם בצורה נפשית, גם בצורה רוחנית, בכל מיני צורות, או שמלכתחילה אני אנסה לפתח מציאות של הקשבה. זה פשוט שתי דרכים לגשת אל החיים. דרך אחת זה שאני בעצם לא מדייק באופן עקבי, ואז אני מנסה לאזן את זה פעם בכמה זמן, קצת כמו המכונות כתיבה שהיו פעם, שאתה כותב, ואז פעם בכמה זמן אתה מחזיר את זה. ודרך שנייה, זה שאני יוצר איזושהי הקשבה עקבית. כי החיים כל הזמן מדברים איתי. כדי ליצור הקשבה עקבית, יש לי עניין להיות בדיאלוג עם המציאות שסביבי. הילדים שלי מדברים איתי, הבן זוג שלי מדבר איתי, הבת זוג שלי מדברת איתי. הגוף שלי מדבר איתי. כל המקומות האלה, ברגע שהם מדברים, שמשמור אותך אחי, ברגע שהם מדברים איתי, אבל אני לא מבין מה הם אומרים, אז, או שאני לא מקשיב למה שהם אומרים, אז הסיבה לדבר הזה, בגלל שאני נעוץ בתפיסת חיים מסוימת. והחיים כל הזמן מבקשים ממני להיות עם דעת קלה. מובא בזוהר שיש לכל בן אדם איזשהו כישרון מסוים
שדרכו יכול ליצור דיאלוג. דרכו הוא יכול להקשיב. יש בן אדם שהיכולת שלו זה בהקשבה. יש בן אדם שהיכולת שלו להקשיב או לפנות אל הבן אדם או להיות איתו בדיאלוג זה דרך ראייה. ויש בן אדם שהיכולת שלו להיות בקשר למציאות זה אינטואיציה, יכולת להריח. שלושה אנשים מובא בזוהר, הם היו דנים דין בלי בית דין ובלי עדים. משה, שלמה המלך והמשיח שהגיע במהרה בימינו. משה רבנו הייתה לו יכולת לראות ואתה תחזה מכל העם. כתוב שמשה רבנו היה יודע להסתכל על ידי מבט עין, הוא היה רואה. כתוב בזוהר שהיה מסתכל על השערות של הבן אדם, על המצח שלו, על האף שלו, על העיניים שלו, על השפתיים שלו ועל סרטוטי הידיים שלו. פלא גדול. הוא היה רואה אותו, פשוט מסתכל על הבן אדם לפרטים ואחרי זה לכללים, והוא היה רואה אותו. לפי המראה הוא היה דן דין של אמת לאמיתה. פלא גדול. הוא היה בעצם יכולת בתקשורת דרך כוח הראייה. שלמה המלך הייתה לו יכולת תקשורת דרך כוח השמיעה. היה לו כיסא, כיסא של שלמה, שהיו עליו חקוקות צורת החיות. וכשבן אדם היה מגיע לדין, אז החיה שהוא בעצם היה חסר בה, הייתה שואגת עליו. למשל, אם זה בן אדם שלא פיתח את כוח האריה שבו, אז האריה היה שואג עליו. איפה האריה שבך? שלמה היה שומע את זה ואומר לו, תגיד, איפה האריה שבך? בן אדם היה מגיע, היה חסר לו כוח התעופה, כוח הנשר, הנשר היה שואג עליו. היה חסר לו מידת הגבורה, אז השור היה שואג עליו. שלמה, לפי כוח ההקשבה, היה מצליח לזהות איזה חסרון בחיה היה חסר לאותו בן אדם. היה דן דין של אמת, בלי בית דין ובלי עדים. והשלישי זה המשיח שנקרא רוח אפנו, משיח השם, יכול להריח את המציאות. יש לו את היכולת להריח את המציאות בכוח האינטואיציה העמוקה ולדון דין אמת לאמיתו. משה רבנו, כשהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יפקוד איש על העדה, הבית יעקב אומר שהוא התכוון לעצמו. אמר לקדוש ברוך הוא, תקשיב, כשאתה מגיע לארץ ישראל, נראה לי שאתה צריך מנהיג בעצם ממש כמוני. הוא לא ראה אף אחד באותו דור שיש לו כישרון של איבר שיכול להוביל אותו לדיאלוג. הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא בוחר ביהושע בן נון, איש אשר רוח בו. פלא גדול. יש בזה סוד מאוד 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 גדול. הסוד הזה מגלה שדיאלוג זה לא דבר שהוא חייב להיות אצלי כישרון. זה דבר שאני יכול לפתח אותו. התנאי היחיד כדי שאני אוכל להיות בן אדם דיאלוגי מול המציאות זה ריפוי העקשות שלי. הכוח שלי להתעקש על כל דבר ודבר הוא לא מאפשר לי לשמוע את הצורך של הבן אדם שלידי. וגם אם אני שומע אותו, אני לא באמת שומע אותו. אני לא מצליח להבין אותו. חוסר הבנה במערכת זוגית או במערכת אישית או במערכת של דודים למיניהם שלא מבינים, היא מגיעה מתוך הקשות מסוימת שאני רואה ככה את הדברים. וכיוון שאני רואה ככה את הדברים, חסום לי לראות את הדברים בצורה אחרת. יוצא בעצם שהעקשות היא מתפשטת במקומות הנטושים שלי. המקומות הנטושים שלי זה מקומות שאני מתעקש עליהם, אבל אני מתעקש עליהם עם דעות קדומות, אני מתעקש עליהם על תפיסות ישנות. אני לא מאפשר לראות את המתרחש. ברגע שאני מצליח להסיר ממקום מסוים את העקשות,
זה המקום שיכול לקבל גן עדן. זה לא פשוט להגיד את מה שאני אומר, אבל מקומות בחיים שלי שבהם אני סובל סבל של גיהנום, זה מקומות שאם אני אסתכל על עצמי בעיניים של אמת, אני אזהה שאני מתעקש שם. אני מתעקש בגלל שאני יודע, ואני יודע, כי ככה זאת היא התפיסה שלי, שם אני תפוס. אבל ברגע שדעתי תהיה קלה, בינתי תהיה יתרה. ברגע שהדעת שלי תוכל להיות, לא לקחת עצמה בשיא הרצינות, כלומר, בשיא הרצינות, אני לא לוקח את עצמי ברצינות, אז אני יכול לפגוש את המציאות מפנים שהן מוכנות להיות יותר קלות ופחות בעיקשות לראות את הדברים כמו שהם. כשאני חי את החיים בעיקשות, אני יכול עדיין לתפקד. זאת צורת חיים שיותר קשורה למקום הישרדותי, ועדיין אני בעצם ממלא וממלא וממלא פרצות, מחבש שריפות כל הזמן בחיים שלי ומסתדר. הקשר שלי במערכות בין אישיות הוא קשר של הסתדרות, הוא לא קשר של אהבה. מה זה גן עדן אם אני לא נכנס לדמיונות מרובים? זה לבנות קשרים שיש בהם אהבה. אהבה עמוקה. לבנות קשרים שהם לא פוגעניים, שהם לא אלימים. אני רוצה לבנות עם עוד אנשים קשרים כאלה שהם לא פוגעניים, אבל קודם כל אני צריך ללמוד לבנות את הקשרים האלה עם עצמי. ללמוד להפסיק לפגוע בעצמי. למה אני פוגע בעצמי? כי אני מתעקש. אני מתעקש שהדברים צריכים להיות ככה, והגוף שלי הוא לא מגיב ככה. הנפש שלי לא מגיבה ככה, אבל אני ממשיך להתעקש עליה. פנחס בן אלעזר, הוא עשה את מה שהיה צריך לעשות, והוא זכה באמת לקבל כהונה. הוא קיבל מדרגה מאוד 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 גבוהה. הרמז שהיה שם זה לא היה האבון של פנחס בן אלעזר, בכלל לא, אלא זה היה האבון של המציאות. כל המציאות הייתה לא בכיוון. זאת אומרת, כשאני קולט שיצא ממני תנועה אלימה, אפילו התנועה אלימה טובה, לכיוון שהוא אישר את הדברים, סידר את הדברים, הראיתי לו מה זה, נתתי לו גבולות, הגבלתי את העניין, השתמשתי במידת הגבורה שלי, אני אומר, אוקיי, פעלתי טוב, מעולה, אבל אני מבין שבגלובלי, בכללי, בהסתכלות כללית, כל המציאות הזאת היא לא לעניין. יש לנו לפעמים מקומות מסוימים שבהם אנחנו יכולים לראות את החיסרון הזה. הגענו לאיזה מקום מסוים ששם צריך להיות נורא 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 חזקים, אגרסיביים, בוטים, אפילו צועקים כדי לעמוד על שלנו, ולא עשינו את זה. או שכן עשינו את זה, לא משנה. אני יוצא מהסיטואציה, אני אומר, וואלה, יצא ממני צדדים כאלה, אבל האם יש אולי אפשרות שאני יכול לא להגיע בכלל לסיטואציה כזאת? בית יעקב מלמד אותי שאם אני אהיה מספיק יצירתי להאמין שאני יכול בלי הדרך הזאת בכלל, אני אוכל גם בלי להרים את הכל על אף אחד. זאת שאיפה, זאת תפילה, זאת תפילה שאני בעצמי שותף לה כתפילה, לא כמציאות שאני נמצא בה. אבל במקומות מסוימים, אני כן ראיתי בעצמי מציאות שהיא זכתה להירפא בדברים מסוימים. היה לי עכשיו טיול של בר מצווה עם הבן שלי לפני, לקראת הבר מצווה שלו. זכינו לשבוע ביחד של שיחות, תודה רבה, תודה, השם ישמור אותך. היה לנו שבוע של שיחות נפש עמוקות ונפלאות. ואחרי ככה שבוע של שיחות באמת עמוקות, הוא אמר לי, שמע אבא, אני רוצה להגיד לך, זה מאוד מאוד ריגשתי הדבר הזה. רוצה להגיד לך שאני יכול, אני מרגיש שאני יכול להגיד לך מה עובר עליי. אפילו אם זה דברים שאתה מתנגד אליהם. ואני אפילו יכול להגיד לכם דברים שאתה אומר לי לא לעשות ועשיתי, אני יכול להגיד לך. הרגשתי שנפתח איזה אמון חדש שהוא יכול לאפשר פתאום גישה חדשה, שזאת גישה שהיא אומרת בוא נדבר. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה, תפילה גדולה מעומק הלב, ללמוד לדבר עם עצמנו. אני כל כך התלהבתי מזה, כי זה לא בגלל שזה לא מובן מאליו. בגלל שעדיין אני יכול למצוא את עצמי, לזהות את עצמי,
כדמות מחנכת מהמקום הלא נכון, כשאני יודע שאם אני אהיה מספיק יצירתי, אני אוכל למצוא דרכים שבהם החינוך שלי והרצון שלי יכול לעבור בצורה של חסדים, בדרך של אהבה, בדרך שהיא בלי מניפולציה, בדרך שהיא בלי עקשות. הרגע שבו אני מסכים לשחרר את העקשות מהדרך הזאת או מהדרך הזאת, מהתפיסת חיים הזאת, אני יכול לראות. אני לא יכול לראות משהו שכבר יש לי תסריט ומקרן מול העיניים. לא יכול לראות. הדרך היחידה שבה אני יכול לראות זה הרגע שבו אני מסכים לפנות את כל מה שאני יודע ולראות את מה שקורה עכשיו. מעשה נפלא שסיפרתי אותו לפני כמה זמן. איזה יהודי אחד שהיה עגלון בעל עגלה, היה רוכב עם העגלה שלו ממקום למקום, והיה לו קשר לרוח, לתורה ולמצוות, הקשר המשמעותי, היחידי שהיה לו. היה לו פעם בכמה חודשים, הוא היה עושה מסע, נוסע לרבי אלימלך מליז'נסק. פלא גדול. רבי אלימלך מליז'נסק היה פלא גדול. הוא היה מגיע, מחכה בתור, בסבלנות, אחרי שבעצם הבן אדם כל היום, כל השבוע, כל החודש, כל השנה, עובד נורא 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 קשה סביב השעון על הסוסים והעגלה, יושב איתו לשיחת קבלת פנים אחד על אחד, אומר לו, כן, איך אני יכול לעזור לך? אומר לו, שמע, יש לי בעיה. מה הבעיה? אני חושב שהאוכל של הסוסים שלי הוא לא טוב. רבי אלימלך היה מסתכל בכובד ראש, אומר לו, מה לא טוב באוכל של הסוסים? והוא אומר לו, והוא מציע לו להחליף את זה למשהו אחר, לוחץ לו את היד, אומר לו ברכה והצלחה, והוא יוצא משם כאילו הוא קיבל איזה תורת חסידות מטורפת. אז זהו, היה מדבר איתו, פלא גדול. הוא קם בבוקר, מוקדם, עם הזריחה, עולה על העגלה, לוקח איתו דברים, מוכר, קונה, חוזר בערב, יורד מהעגלה, אומר לאשתו שלום, אוכל ארוחת ערב, נכנס למיטה, הולך לישון, קם בבוקר, וכן הלאה כל החיים. פעם בכמה זמן הולך לרבי אלימלך מליז'נסק, מדבר איתו על איזו עגלה שנשברה מהגלגל של הסוס, והוא אומר לו, שמע, זה עניין של נראה לי מברג, אולי יכול לעזור. דברים שבעצם כנראה שגם היה יכול לשאול חבר, או גם את עצמו. אבל הוא בא את כל הדרך קילומטרים בשביל להגיע לרבי אלימלך מליז'נסק, והוא אומר, וואו, וואו, זה פשוט היה מברג. פלא גדול. עובר הזמן והאיש הזה, סיפור קצת מלחיץ, האיש הזה הוא נפטר מן העולם. אבל סיפור החסידי לא נגמר. הוא נפטר מן העולם, אבל הוא כל כך היה עסוק שלא הצליחו בשמיים בעצם לספר לו שהוא נפטר מן העולם. כן. הוא בעצם המשיך לקום בבוקר, לעלות על העגלה, לעבוד כרגיל, להעמיס את הדברים, ללכת בלילה, ארוחת ערב, אומר לאשתו שלום, והולך לישון, הבן אדם יוצא כבר זמן, עוד שנה ועוד שנה, בעולם של דמיון, הוא כבר מת, זה נקרא בספרי החסידות בר מינן. אוי ואבוי, מין כזה יצור שהוא לא חי והולך כבר הרבה זמן. יש כמה סיפורים כאלה על, על אדמו"רים שהיה, התפקיד שלהם היה למצוא בר מיננים כאלה ולהגיד להם שהם בר מיננים. סוג של? לא, לא, הוא מת באמת. לפי הסיפור. הוא בעצם הולך, אבל הוא כבר נפטר לפני הרבה זמן, כן. זה קצת קשה להבין את הסיפור הזה. הוא לא... הוא מוזר קצת, אני מודה. בכל מקרה עובר קצת זמן, שנה ועוד שנה ועוד שנה, והאיש המסכן הזה הוא קלו בתוך עולם של דמיון, שאומרים שהסבל הכי גדול שבן אדם זה שהוא לא יודע שהוא נפטר. בקיצור, עוברים כמה שנים, פתאום בא לו התעוררות להגיע לרבי אלימלך מליז'נסק. הוא אומר לאבא של אשתו, שמה, אני מחר הולך לרבי אלימלך מליז'נסק. אבא של אשתו, שהוא חלק מהדמיון שלו, אומר לו, מה לך ללכת לשם? אומר לו, פשוט לבדוק משהו עם האוכל של הסוסים. אומר לו, מה הבעיה? אני קניתי לך אוכל חדש לסוסים. אוקיי, אז אני לא צריך ללכת אליו. לא, לא צריך. עוברים עוד כמה חודשים, הוא ניגש לאשתו, אומר לה, אני הולך מחר לרבי אלימלך מליז'נסק. היא אומרת לו, בשביל מה? הוא אומר לה, כי התקלקל לי הצירייה של האופן, של הגלגלה, העגלה.
אומרת לו, בדיוק קניתי. צירייה כזאת. קנית? כן, קניתי. קניתי כמה? אוקיי. לא צריך ללכת לרבי למלך מיז'נסק. בקיצור, עוברים עוד כמה חודשים, ולאט לאט כבר נהיה לו ממש בור בתוך הלב. בור מאוד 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 גדול וקיצוני. ואחרי כמה חודשים, הוא קולט שהוא כבר לא הולך לספר לאף אחד, לא לאשתו ולא לחמים ולא לאף אחד. הוא קם באמצע הלילה, יוצא דרך החלון, נופל שם על איזה עץ מסכן, עולה על הסוס שלו ורוכב לליז'נסק. מגיע לליז'נסק, דופק בדלת, פותח לו לדלת, זה משרת שם, אומר לו, הרב לא יכול עכשיו שיגיעו אליו. בעצם האיש הזה כבר 20 שנה שהוא נפטר, רבי אלימלך גם כן נפטר כבר איזה 10 שנים לפני זה, אבל הוא דופק אצלו בדלת, אומר, אני רוצה לראות את רבי, הוא אומר לו, אי אפשר. הוא דוחף את המשרת, אומר לו, אין כזה דבר, אי אפשר. אני הולך לדבר איתו. עולה חדר ועוד חדר ועוד חדר, פתאום הוא רואה כאילו המדרגות הן עולות ועולות ועולות ועולות, עד שהוא מגיע לחדר של רבי אלימלך מליז'נסק, הוא פותח את הדלת, והוא מתחיל לבכות. הוא אומר, רבי, כמה זמן אני חיכיתי לך, כמה דברים עברו עליי. יש לי עניין להתעץ לך גם על האוכל של הסוסים וגם על הצירייה, וגם שני גלגלים נפלו לי, אבל חיברו לי מחדש, אבל זה לא אותו דבר. אני מרגיש את זה שזה לא אותו דבר. ואני ידעתי שאני חייב שאתה תגיד לי את העצות. אני אוריד את כל הגלגלים ואת כל הציריות, ואני אוריד את הכל. הוא אומר לו, אחי. אומר לו, מה? אתה מת. מה מת? אתה כבר 20 שנה מת. מה הכוונה? אומר לו, אתה כבר 20 שנה, אתה לא פה. אתה כבר 20 שנה מת. הסתכל לעגלון במבוכה. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. לא שמת לב שכל כמה שנים אתה מנסה לבוא אליי ועוצרים אותך עם איזה תירוץ נורא מוזר? אומר לו, כן. תופס את הראש שלו. אומר לו, שמע, אני מבין שזה בטח כואב לך מאוד לשמוע את זה, אבל לפחות אני אנחם אותך במשהו. הצלחת להגיע עד ההיכל שלי, וזה מאוד מאוד לא פשוט להגיע להיכל הזה. ואני אומר שאם הצלחת לעבור את כל המשרתים והצלחת להגיע עד לפה, תשאר פה איתי, כיף פה, תאמין לי. פלא גדול. פלא גדול. זכותו של רבי אלימלך מליז'נסק, תהיה מגן וצינה על כל אחד ואחת מאיתנו. יש לנו תפילה גדולה להצליח לראות, לשמוע, להריח, ופשוט לשוחח עם המציאות בגישה חדשה, שהיא לא נוגעת אם אני צדקתי או לא צדקתי ברגע הזה או ברגע השני, אלא שהיא מציאות אחרת לגמרי.
את אביב הגיע חלף הפחד שיעונה ביחד מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע המים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים ושר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל הצל שירתה שלי מטבע שר ליבי בסכום מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מטבע ושיר רוח יותיי שיר נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירונה ביחד שירו אחיותיי שירונה ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירונה ביחד שירונה ביחד שירו נא ביחד שירו נא ביחד שירו נא אחי שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד שירו נא אחי, שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד